כתר, בן 34, מתל אביב. כולם קוראים לי קורץ' גונדה. אני מאמן אירובי. אליי באים להרזות. אליי באים להתחתב, אליי באים לשרוף. התחרתי בחמישה אנשי ברזל, באוסטריה, שוודיה, פלמה דה מיורקה. כמעט בכל הטריאטלונים בארץ, אליפות ישראל באילת. אני מאמן אנשים רגילים, ובתוך האנשים רגילים גם הסלב נכנסים, כי אצלי כולם רגילים, קרי כולם משלמים, ואף אחד לא מאחר. אני שותף בשני ברים, במסעדה איטלקית, אני גם עושה חצי סיבור למועדון. אני גם בליין וגם מאמן, אבל אני גם מוזיקאי, אני גם הרבה דברים. וזה גם מה שמייחד אותי, אני בתור מאמן. מי שבא אליי לאימון, גם ברגע הכי קשה, ברגע שהוא יעמוד לשבר, אני אדאג שהוא יחייך.